ברוך השם שהקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל, שלח לנו רב נפלא שכל שבוע, כל שבוע אנחנו שומעים את הדברים שלו וקוראים את הדברים שלו, וכל עם ישראל נתפס בזה. כולנו שואלים אחד את השני, יש לך, קיבלת את העיר מרי? יש לך את האלון? שמעת את השיעור? רוצים כל אחד לשמוע, כי הרב מצד אחד הוא מראה לנו את ההשגחה של... ערב טוב רב לכולם. ערב טוב. אני בעיה בשמיעה, אני אגביר מדי פעם את הקול והשם יעזור. זכינו כולנו לפני חג השבועות להיות פה במקום הזה, כולם זרחו, זכינו כולנו ביחד. אבא שבשמיים עושה הכל כדי להגן על עם ישראל, והוא מגן על עם ישראל בכל מקום ומקום. יש תוכניות של הפלסטינאים, סוריה, ירדן, לבנון, איראן, כולם בעצם להפריע לעם ישראל, לקומם את הדודים שלנו בארץ ישראל גם, ולהפריע לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא עשה ניסים אתמול והיום, ממשיך להגן על עם ישראל. והרבה בתי כנסת התפללו בשבת ובמוצאי שבת, התבטל הגזירה הזאת בלבנון ובסוריה, גם מעזה, והשקט שלהם בעזה זה זמני, חכים להיות מה יקרה, מה ילד יום. אלה המנהיגים שלהם תוכנית אמיתית ונכונה, ולבנון של עולם מגיע לעם ישראל, המקום הקטן ביותר בעולם, הוא הטוב יותר בעולם, ומוגן הכי טוב בעולם, וכל העולם רוצה אותו, נלחמים כדי להפריע לו, לא עוזר לאחד כלום. לא רק זה, הבורא עולם משתמש עם מתני הטבע בכל העולם כולו כדי להביא את היהודים לארץ ישראל. מטפל בארצות הברית מאלף עתיו בכלכלה, רוחות, טורנדו, שלג, מקומות אחרים, הרגש, ממשיך, לא נגמר כלום, וימשיך, ימשיך בלי סוף. עד שיהודים בעולם הבינו שהגיע הזמן להגיע לארץ ישראל הקדושה, לא הבינו, ימשיך ללחוץ, וילחץ יותר קשה כל פעם, כל שבוע יותר קשה. יחד עם זה ירוס להם את הכלכלה באמריקה, בגלל היהודים משם, והאכפת עם האמריקאים, שישארו של הכל טוב. אכפת להם היהודים שבאמריקה מיליונים שיבואו לארץ ישראל. עם כל זה פוחדים לבוא לארץ, מדינת ישראל, כביכול מבעיה קשה מסביב. מצד אחר בורא העולם עושה ניסים ונפלאות, מראה להם אני פה מגן על עם ישראל, מסכסך סוריה עם סוריה, ממשיך לסכסך אותם. גם לבנון עומד לסכסך עוד פעם. לוב, מצרים, תימן, ימשיך. כל מדינה שרוצה להפריע לעם ישראל, כל ארץ מדינה שרוצה להפריע לעם ישראל, עד שיפריעו, אם זה בתקשורת, אם זה בכיוון אחר, יהיה להם תקלות, הפרעות, שיטפונות, הרגש, בעיות קשות מאוד יהיה להם. תשמעו בחדשות, כל מדינה שרוצה להפריע לעם ישראל, השם מפריע להם.
עם כל זה, הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים לבוא לארץ. עם כל המתח שהם מסוכן ממצרים, מפלסטינאים, מסוריה. סוריה יש להם טילים כימיים, ולבנון יש טילים שמגיעים עד 400 קילומטר ויותר, והם 60 אלף טילים, לשאלה שמה, של הפרעה גדולה מאוד. לבורא עולם עם כל זה מגיע לעם ישראל, בואים את עם ישראל, ורוצה לגאול את עם ישראל, יותר מה שאנחנו רוצים לגאול את עצמנו. ריבונו של עולם גם כואב לו, אנחנו ביסורים קשים, גם הוא ביסורים קשים בגלל עם ישראל. נשמות של כל עם ישראל מחוברות לבורא עולם, דבוקות בקדוש ברוך הוא, שייכים לכולם. וכשהיהודי כואב וביסורים קשים, הקדוש ברוך הוא מרגיש כל יהודי ויהודי, מרגיש אותו בגוף שלו, להבין את זה יותר פשוט. אז כולנו מחוברים לבורא עולם, שומרים מצוות, פחות שומרים מצוות, לא שומרים, לא מקיימים מצוות, דתיים גדולים, אברכים, גדולי תורה, לא משנה מה הם, כל העם ישראל שהם יהודים, שנקראים יהודים ויהודים אמיתיים, שלהם נשמה בורא עולם. וכשהם כואבים וביסורים קשים, הקדוש ברוך הוא כואב איתם ביחד. ולעם ישראל כאבים נוראים, גם לא כאבים נוראים, הוא מרגיש אותנו, מה שאנחנו מרגישים הוא מרגיש גם כן. בורא עולם הוא כוח אין סוף, הוא עוטף את כל העולמות, זה לא בן אדם. ועושה הקדוש ברוך הוא הכל כדי שהעם ישראל יהיה להם טוב. ומה רוצים מאיתנו בורא עולם? לתקן את המידות. אדם יכול ללמוד כל היום תורה עם מידות רעות, ממשיך הכוונה עם מידות רעות, אז סתם לומד, לומד שעשית. לא לומד לבורא עולם, אבל אם הוא לומד תורה ומתפלל ורוצה לתקן את המידות שלו, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו ומסייע לו ושומע אותו. אז זה לא העיקר ללמוד תורה, העיקר שבעיקרים זה להיות כלי מוכן לקבל את הקדושה ואת הרב, לתקן את המידות, להיות קדוש, לתיקון המידות, כי אם אדם, המידות של אדם נקיות, הכלי נקי, הצינור שלו פתוח לבורא עולם, יכול לבקש הכל. אז זה דרך ארץ, קדמה לתורה. ואף תורה לך כמוך, זה כל התורה. אז זה לא רק התורה קובעת, התורה קובעת הכל נכון, אבל לא העיקר ללמוד תורה. אם הוא לומד תורה ולא מתקן את המידות, זה חבל. אז הוא חוזר בתשובה, זה קשה לו בהתחלה. אז מבינים אותו בשמיים שהוא חוזר בתשובה, יש מלאכים, מקבלים את התורה, מקבלים את התפילה, מקבלים הכל, מובילים אותה למעלה, לבורא עולם. אז הקדוש ברוך הוא יודע, כל יהודי ויהודי, איפה ההתקדמות שלו, איפה הוא מגיע. נכון שהתורה זה כל העולם, בלי תורה אין קיום לעולם, והתורה היא מנקה את הנשמה, מזכרת את הנשמה, מזכרת את הבן אדם, או מבריאה את האדם, מביאה פרנסה לבית, שלום בית, עושה הכל, התורה של הכוח אין סוף. אין כוח בעולם מעל התורה, בלי תורה העולם לא קיים. אז הקדוש ברוך הוא בזמן כזה עכשיו, שהגיע הזמן של גאולה של עם ישראל, להתגלות מלך המשיח, זה לא הרבה זמן, זה בדור שלנו וזה עכשיו. אז עבר איזה שנים, הרבה עמוד דיברנו באיזה שנים, זה היה על יבש. עכשיו זה הכל כתוב והכל כתוב, גם בזוהר, בקבלה, בכל מיני מקומות. כל מה שקורה עכשיו כתוב הכל, הכל כתוב, גם בתהילים כתוב. כתוב הכל מה שקורה עכשיו, מי שמבין וקורא, כתוב הכל, כל מה שקורה עכשיו. יש יוקר ויש הפרעות קשות ויש סיבוכים, סכסוכים ממדינה ממדינה. לסכסך עם סוריה בסוריה, מי יכול לסכסך? אף אדם בעולם יכול לסכסך. מדינה קשה בארץ, שסוריה קשה מאוד, אכזרית מאוד. הם הורגים אחד לשני, הם הורגים 200, הרגו 2,000, לא אומרים את האמת. אלפים שם משתוללים בסוריה. סוריה הסתכסך ביניהם, דבר הכי קשה בעולם, מי יכול? רק השם, רק הקדוש ברוך הוא. הם בעצמם הורגים אחד לשני. זה לא חיילי צה"ל ולא כלום, הם בעצמם נלחמים בעצמם. אם חס ושלום היה הסורים והלבנונים, והפלסטינאים בעזה ואיראן עושים, היה להם תוכנית לכמה חודשים לשלב ולהפריע לעם ישראל והכל התהפך להם ביניהם, רבו ביניהם לפני שרבו בחודש הם תכננו לאסוף רב בעם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה אותם ככה סכסך ביניהם ככה עד עכשיו, הכל מסובך ממצרים, זה לא מצרים, עוד לא נגמר כלום, ימשיכו להילחם, יריבו ביניהם, הפגנות בסוריה גם זה ימשיך, בלבנון גם גמדי התפרצות, הם שמחים, נסראללה שמח, או כמה טוב שמפעילים בכל ישראל. סכנה גדולה מאוד, אם הם באים מיליון, מה תעשה, דרוג מיליונים? אם הם באים 100,000 אנשים לגדר, מה תעשה, דרוג אותם?
מה אתה יכול לעשות? מה יגיד העולם? זה לא פשוט. מה העולם ישתוק? מאות אלפים הורגים אותם מקלי קלות? זה לא פשוט. אז הקדוש ברוך הוא עוזר לעם ישראל, וכוח של עם ישראל זה דיבור ותפילה איתו. עם ישראל אין לו שום כוח אחר, לא כוח לא. אנשים באים כאלה בתוך הארץ ישראל, זה לא להפציץ באיראן שחיל אוויר יכול להפציץ ומצליח ב-100%. זה הבעיה בתוך ארץ ישראל, בתוך עם ישראל. אז מה הם רוצים הפלסטינאים? המנהיגים שלהם, לא כולם, לעורר את הדודים שלנו בארץ ישראל ולעשות מהפכה. זה מה שהם רוצים. אין להם שום כוונה טובה, קורה. והקדוש ברוך הוא עושה הכל כדי להציל את עם ישראל. אז לא לחינם יש דני הטבע או יפן שפרק אותה, הקדוש נותן להם ביתה ליפן, פרק אותה לגמרי, מה יש להם מיפן? חובות וצרות ולא תחלים שנים רבות ועוד נגמר הסיפור עם יפן. אז מה לא ליפן? גלית יהודים, גל מאה יהודים? יפן הייתה לה גאווה גדולה בעולם, מה הכל יכולה לעשות? יראה לה הקדוש ברוך הוא שהיא כלום, שיהיה אפס אפסים, ביטל אותה לגמרי, ועוד הגמרי הייתה את החשבון. אז היום הזה הם מרחקים בורי עולם, ועכשיו הוא מטפל בארצות הברית, גם באירופה מטפל. פעם הרגש פה, פעם צונמי פה, ים פה, פעם שיטפונות באמריקה, שיטפונות גדולים מאוד, נערות עולים, 19 מטר גובה, פתחות הסכר, בסין, אין מים. בורי עולם עובד בשניהם, מפה נותן מים אין סוף, מפה לוקח את המים. רק לחשוב דבר כזה, רק השם יכול לעשות את זה. מה זה בן אדם? זה כלום. בן אדם, אדם זה כלום, הוא חי, מחר בבעיה, הוא שיהיה כל הזמן. יהודים שיהיו עד אין סוף. בן אדם, אין הבנה בזה, מה עושה בורא עולם. אבל הקדוש הוא מדבר בגובה עיניים של כל יהודים יהודים, חכם, לא חכם, מבין. כל יהודים יהודים מבין את בורא עולם היום. הקדוש הוא מדבר פשטות, נמוך, הוא ירד לעם. מסביר להם מה קורה, אין קול, אין דיבור, אבל אנשים מבינים את הניסים והנפלאות שרואים. בורא עולם שומע קול יהודי ויהודי, אבל הוא לא מדבר אליך, אבל הוא שומע אותך, מקשיב לך ב-100% קול יהודי ויהודי. שומע תורה מצוות, אתה שומע יהודי. יהודי מקום ראשון שומע להם. שומע גם לגויים, לחיות, לעצים, לכל העולם, לעופות. אבל שומע לעם ישראל הראשונים. כי עם ישראל הוא בחר, תראה נשמה. אז זה בסין, אין מים, אלא עכשיו יחסר אורז, יחסר מים לבהמות, לחיות, הכל, הכל ירק. אין מים בסין, זה מתרוקן, מתרוקן, אוניות נעצרות, לא אפשר לעבור, הכל נעצר. שליש בסין, נעצר הכל, בגלל המים, מישהו שומע, ישמע, זה טוב. באמריקה, שיטפונות, שלג, רוחות קשות, טורנדו, כלכלה מתפרקת, עובדת. והרבה יהודים חכים, מה ילד יום, אז הרבה מפרסמים, הרבה שלהם מטווחים למיניהם, עושים לעשות כסף בזמן כזה, עכשיו הסתמנות. מודיעים לכולם שבעלות, מודיעים באמריקה לישראל היהודים, כן, כן, בעוד כמה שנים הנדלן יעלה, והכל יעלה, תקנו היום בזול, ואחר כך יתהיו עשירים גדולים מאוד. זה הכל הצגה, הכל משחק. מה אם הקדוש ברוך הוא עושה חצי עבודה? ריבונו של עולם אמר, אמריקה תיגמר, היהודים בארץ ישראל, לא יעזור להם כלום. היהודים רגילים שם לחומר, לבניינים, למכוניות, לדשא, לחומר, לתאוות האלה. הקדוש ברוך הוא יוציא מהם את הכל. איך שתלו אותם מארץ ישראל, לכל העולם פיזר אותם, בכל המדינות והארצות, בכל העולם פיזר אותם. לא נתן להם איזה מדינה כדי להקים מדינת ישראל שם חס ושלום. יכל להגיד לכולם, מצרים כולם. הם מצרים, אתה עם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שם בעיראק, בפרס, במצרים, בירדן, בסוריה, בכל העולם פזרות. כדי שחס ושלום יתחיל להקים מדינה ישראלית, מדינת ישראל במרוקו, באיזה מקום אחר. רק בארץ ישראל הקדושה. פזר אותה. עכשיו אומר להם הקדוש ברוך הוא, תבוא לארץ. אז קשה להם לעזוב את החומר. כמו שהיה קשה להם לעזוב את ישראל, את הבתים שלהם, את השכונה שלהם, את האדמה, את הכבשים, את הבהמו, הכל לעזוב את הכל, לעזוב את כל הבית. כאשר אנשים גרים שנים, רגיעים לבית שלהם. מוציאו אותם בורא עולם מהבתים שלהם, מגרר שלהם כל העולם. בגלל מה שהיה בבית המקדש לחרב, בג'ון שני. עכשיו בורא עולם אומר להם לבוא את ישראל.
עושה להם סימנים בכל הכיוונים. הם לא רוצים להבין. יש כאלה מבינים, לא שלא רוצים להבין, יש כאלה מבינים. יש כאלה אומרים, אולי זה זמנים, יש כאלה בכלל, מה דמיונות, מה קורה בדמיון? שום דמיון אין, הכל יכול להתקיים והכל יהיה בדיוק. הוא יביא את כל היהודים מאמריקה, יביא את כולם לפה. יהיה עוד מעט סכסוכים, הרבה גויים, שנאה ליהודים באמריקה קשה מאוד. גם באירופה זה כבר נמצא, זה כבר יש. לא שזה לא קיים, זה נמצא בסתר פה, בסתר שם, אבל זה גלוי. ביהודים, בעסקים באמריקה, הכל ברצפה, אין כלום, הכל נפל אפס אפס. נשאלו אנשים, תתקשרו אליהם, חכים אולי אליהם איזה נס. אין, לא יש שום נס, אמריקה זה דבר ריק, אין שורש, אין כלום, זה עץ מנופח, בלי כלום. זה כאילו, פיסו דולרים כמה שהם רוצים, זהה ועשו, ועשו דמיון הכל. אמריקה מחוב ענק, בלי סוף. אז הכל זה תקשורת, דיבורים, דיבורים. ועשו את זה עם הפרה קשה מאוד, הדולר ירד, זה ירד, זה יפול. וילדים שם, הם נותן להם רמזים הקדוש ברוך הוא, לבוא לארץ ישראל. מספיק די נגמר, מה לא מבינים? כבר שנה וחצי בורא עולם, הוא עושה, התחיל מצ'ילה שהתחיל, רגע אדם הגדולה שהייתה, והוא לא הפסיק. אז מה, הכדור הזה השתגע? העולם יצא במצב של תוהו ובוהו. ריבונו של עולם רוצה לגמור עם הרע שבעולם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה עוד להיות רע בעולם. וכל הנשמות מאדם הראשון עד עכשיו, אין עוד נשמות לתקן, תקנו כולם. הדור הזה שקיים עכשיו, הדור הזה הוא נקי וטהור. לקחת כל הסוף, הוא סופי, והסוף זה המקום הקשה ביותר, זה הסוף, דור הזה, דור אחרון, לכיוון גדולת מלך המשיח. מי שלא מבין, להבין, זה כל כך פשוט. זה גאולה, והדור הזה האחרון לקח על עצמו יסורים קשים מאוד, סובל מאוד. ואורו של משיח, משיח, ואורו של משיח פועל ועושה. זה הזמן הזה עכשיו. מי שלא מבין מה קורה עכשיו, שיבין עכשיו. אין לו איזה חכם גדול, הוא יצא מפה עכשיו מבית הכנסת, יוצא בחוץ, הוא רואה, יכול להגיד, מכוניות, עצים. אבל כל יום מתקדם משהו בעולם. כל יום מתקדם איזה ירוץ מיום ליום, משבוע לשבוע, וירגישו כולם התגלות מלך המשיח. האור שלו מתפשט בעולם, כולם מנקה ומזכך. הורס את הרע בעולם ומזכך את עם ישראל. אז זה הזמן הזה עכשיו עושה הקדוש ברוך הוא. קל מאוד להבין, זה הדור האחרון, נראה לנו עוד דורות, עוד 100-200 שנה שתגלה מלך המשיח, הדור האחרון שלו. הוא בא כל דור וכל דור, והדור הזה האחרון, אין המשך. הדור הזה, אם תגלה מלך המשיח, מושכים אותו, מכתירים אותו, אין מוות בעולם עוד, היהודים, לא ימות אף יהודי עוד לעולם. זה הכל כתוב, והכל נמצא וכתוב. אז הקדוש ברוך הוא עושה את כל הסימנים זה עכשיו. הוא מגביר אותם, ומגביר אותם, ומגביר אותם. יש כאלה מבינים מה, יש כאלה אומרים, טוב, אז נראה מה יקרה, נראה מה יקרה. עושה הקדוש ברוך הוא מסוריה, מסכסך, ללוב מסכסך. ממי מפציץ את לוב? אמריקאים ואנגלים מפציצים את לוב. מה קורה במקומות אחרים? גם סיבוכים וסכסוכים. בכל העולם יש. גם תימן, כל העולם מסובך. מחפשים העיתונאים את המקום הכי קשה ביותר שאפשרי, את הרעש. אבל כל זה עושה, העולם נמצא בתוהו ובוהו נגמר, העולם איבד את הכיוון שלו, אין לו היגוי, אין, נגמר הכל. הכל איבד שיווי משקל, הכל נגמר, אין אחיזה. כל הרוע בעולם, הכל מתפרק. אז הכל יתגלה, הגנבים, השקרים, הכל יתגלה. זה הזמן הזה עכשיו שתגלו את מלך המשיח, אין זמן אחר. אז בפרשה, בעלותך, יש הרבה עם ישראל, במילה אחת, זה שם יש הרבה ניסיונות של עם ישראל, והרבה מתלוננים. יש להם מרמורים, מתלוננים. אז הקדוש ברוך הוא, תבינו מה זה אמונה בורא עולם, אמונה בקדוש ברוך הוא, זה הפסקת מרמורים, זה הפסקת תלונות. לקבל הכל באהבה, מה שנותן הקדוש ברוך הוא, תודה הקדוש ברוך הוא. אם אתה אומר לו מה אתה נותן, נתווכח איתו, זאת אומרת, אתה לא מאמין בו, אתה כצדיק. גם צדיק, גם יש לו מה לתקן. אז אמונה בורא עולם, לא להתלונן. אדם שרוצה, יבין מה זה אמונה, אנשים מושים לאמונה בקדוש ברוך הוא, זה לשום בית הכנסת. זה לחבק ספר תורה, זה אמונה בקדוש ברוך הוא. זה להניח תפילין, זה מאמין בקדוש ברוך הוא. זה גם בסדר, סוג של אמונה. אבל אמונה העיקרית שבעיקרים, שאדם עובר יסורים קשים, שהוא עובר מה שעובר בעולם בלי דעתו, או שכל מה שקורה לו בלי דעתו, עובר את מה שעובר, קשיי פרנסה, קשיי שלום בית, הכל הקשיים שעובר אותם. הכל זה זיכוך וניקיון לבן אדם. אבל הבן אדם, את הקדוש נותן לו להתייסר, ולהשאיר אותו בעולם חי עוד הרבה שנים, עד 120 ויותר ועד אין סוף.
מאשר לתת לו תייסר, ואומר חבל הזמן, אין טיפול באדם הזה, חס ושלום. אז כל אדם שעובד את היסורים, עובד כלכלי, עובד את מה שהוא עובר, עובר הכל, מקבל הכל באהבה, זה מאמין בקדוש ברוך. אמונה בקדוש ברוך הוא זה לא להתלונן. אם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם איזה בעיה, זאת אומרת זה מגיע לא להיות לו את הבעיה הזאת. גם כן אדם קובע לעצמו, הכל מתחיל מאדם גם כן. אדם בוחה את הטוב, את הטוב ואת הרע, אדם גם יביא לעצמו צרות. ריבונו של עולם לא עושה רע לאף אחד בעולם. הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, כל הזמן עושה טוב לעם ישראל, לעולם כולו טוב ומיטיב כל הזמן. האנשים בעצמם בוחרים את הטוב ואת הרע, הם בעצמם בוחרים. ריבונו של עולם לא מתערב בבחירה חופשית, ולא מתערב ברצון של האדם לאן הוא מוביל לעצמו. אדם יכול ללכת ימינה לטוב לטוב כל הזמן, יהיה לו קשה בהתחלה קשה, בסוף יהיה לו כל טוב, או שמאלה נגד עשרת הדיברות, לא לקיים את עשרת הדיברות, לעשות רע ורע ורע, לא טובים לעשות אותם. אז הוא חושב שיצליח בהתחלה מצליח, בסוף הכל ישלם הכל. אז הקדוש ברוך הוא, כדי שלא יתעסק עם בני אדם כמו גננת, אז הוא אמר ליהודים, כל מה שתעשו תקבלו, תעשו טוב, תקבלו טוב, תקללו אתכם. תברכו היהודים, רק יהודים, תברכו אתכם היהודים, תברכו משמיים, תקלל יהודים, תקלל, לא עזור כלום, יהודי טוב, יהודי לא טוב, אתה לא יודע מי יהודי טוב ומי לא טוב. כל היהודים, יש להם נשמה וטובים. יש אחד מלא קליפות קשות, יש אחד נקי יותר, יש אחד פחות נקי, כולם יש להם מה לתקן, גם הגדולי תורה וגם כולם, כל אחד יש לו תיקון המידות שלו לתקן. אין אדם מושלם בעולם, כולם באנו לתקן, אין אדם שבא לראות מלאך, בלי תיקונים. אז אדם עכשיו בוחה את הבחירה שלו ימינה ושמאלה, והקדוש ברוך הוא לא אומר לך מה לבחור, זה הבחירה החופשית שלך, אתה תבחר בעצמך. כמו שלא יתערב באדם הראשון באשתו מה לבחור, בחרו, נתן להם בחירה חופשית, וככה יצא תוצאה מהנחש, מהחטא שקרה, עכשיו סובלים. כל דבר שקורה לאדם, תזכירו אותו, כל דבר שקורה לאדם בלי ידיעתו, כל הקבלה לתורה שאומרים, הכל מהקדוש ברוך הוא ב-100%. אין וקום בין הטוב לבין מה שקורה לאדם בלי ידיעתו. אדם הולך בדרך הטובה, מקבל טוב, מתחילה קשה, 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 בסוף הכל יהיה טוב, לדבק בקדוש ברוך הוא, זה לא בקלי קלות. כדי לדבק בקדוש ברוך הוא צריך מאמץ מרבי. מה אתה משלם כדי לדבק בקדוש ברוך הוא? מה אתה בא ככה עם הבגדים, עם קליפות, איך שאתה רוצה, תחבק אותו, תמצא, בבקשה, קבל אותך. אז יש מאמץ, יש ניסיונות, והניסיונות, והניסיונות, כישלונות, ועוד פעם קמים, עד שאתה נדבק בקדוש ברוך הוא. כשאתה נדבק אליו, אתה נקרא נהיה הבן שלו, אין מי שיכול להפריע לך בעולם. כמה זמן זה ייקח? תלוי בך אתה, יש את כל תיקון המידות. בלי תיקון המידות, האדם לא יכול לדבק בקדוש ברוך הוא. שישב בית הכנסת וישן, וילך כל היום לים וטבול, יעשה כל הדברים שבעולם, לא יעזור לו כלום. אם הוא לא יתקן את המידות, כי המידות הרעות נמצאים בנפש של האדם. זה הרגילים של האדם. אדם יהודי נולד זך וטהור, אבל זה הרגילים של הנפש בתוך הנפש שלו. את זה חייב להוציא, הוא לא יכול להוציא להחליף החלפת דם. להחליף דם הזה יהיה בריא. זה הרגילים של הגוף, של הנפש של האדם. הנפש בחיות. כמו שיש נשמה ורוח ונפש, גם הנפש חיה. היא מחזיקה את הרוח ואת הנשמה. כשאדם, הגוף שלו, הנפש שלו, הרגילה למעשים טובים, ברוגע, בשלווה, לא עצבים, לא מתחים, דרך ארץ, אוהב את הבריות, מתנהג יפה, ברחמים, הולך בדרך הישרה וטובה, מקיים את עשרת הדיברות, כמה שיכול לקיים, כמה שיכול את המקסימום שיכול לעשות. אז הנפש שלו מתקטנת, והקדושה גודלת לו בגוף, הרוח והנשמה מתלבשים עליו, הרבה יותר חזק. אז הוא מנקה את הנפש, הוא מנקה את הרוח ואת הנשמה. אז האדם היהודי הזה מתקדש, נהיה טהור, נהיה טהור, וככה הוא. העילוי יושב, נדבק בקדוש ברוך הוא, וכל מה שמבקש יקבל בהרבה יותר מהר. אז כל מה שקורה לאדם הזה בעולם הזה, בלי דעתו, באורח לבית או תקלה או קורא איזה משהו בתוך הבית באיזה מקום, בלי דעתו זה מהקדוש ברוך הוא ב-100%. שתבינו יהודים יקרים, כל מה שקורה ליהודי, רק יהודי, בעולם הזה שהוא יהודי, קורא בלי דעתו, זה מהקדוש ברוך הוא. אדם הולך לגנוב, והוא בחר את זה, זה לא מהקדוש ברוך הוא. אדם בוחר את הדרך הטובה על הקדוש ברוך הוא, זה מהאדם בעצמו הוא בוחר. אבל כשהוא הולך בדרך הטובה, מקווה סיוע, השם עוזר למלאך, מסייע לו, מלאך טוב, ואם הוא הולך בדרך הלא טובה, מלאך רע עוזר לו. בכל מצב יהודי זה יצירה
מאוד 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 הטובה ביותר בעולם, אבל יש בה כל הזמן ימינה משמאלה, בבוקר לקום לא לקום, לישון לא לישון, לך בדרך האמת או לא האמת, כל היום אדם, אבל הוא רגיל לזה, כמו נטר קטר כזה, כל היום הוא בוחר, מימינה משמאלה כל היום, ללכת מפה, ללכת מפה, לאכול או לאכול, לישון לישון, כל היום הבן אדם במצב כזה של בהירה כל היום, הוא יבחר בטוב, כשהוא מתמלא בוחר טוב וטוב וכל הזמן טוב טוב, אז נהיה 80% ממנו טוב, אז הוא יותר כוח לעשות מצוות ומעשים טובים. בוהה את הרעה, זה הרע בא לו במהירות, ואנחנו משלם הכל. אז הקדוש ברוך הוא, כל מה שאדם עושה בעולם הזה, עושה טוב, מקבל טוב. מתי יקבל את הטוב? יבוא זמן. תן תרומות, תן הלוואות, עוזר לאנשים, עוזר לבני אדם, מלמד תורה, לומד תורה, כל מה שעושה טוב, זה יחזור אליו. מתי יחזור אליו? הוא מלמעלה מכוון, יחזור אליו בזמן, תראו את הזמון הנכון, מתי לצאת את היהודי הזה. כאלה למשל מתפללים, מתפללים, חוזרים בתשובה ואומרים הכל הקצרות, חזרנו בתשובה, הכל בעיות, הייתי לפני זה כמו מלך, מה מסתבך עם זה? אז כדי חזר בתשובה, כמובן תקן את המידות שלו ולומד תורה ותקן להתפלל, יש לו תקלות, יש לו ניסיונות, יש לו הפרעות, יצרה אומר מה לעזוב אותו, זה היה לי פה קרי, הייתי אוכל שותה ממנו, אוכל ממנו, עזב אותי היהודי הזה, בא לכי הולך לכיוון הטוב, אז זה מלחמה שלו, ויצרה עובד, זה לקדוש ברוך הוא, גם הוא עובד אצל הקדוש ברוך הוא, הוא לא מפריע כלום, מפריע לנו. אז היצר האדם עזב אותו, נלחם איתו, להחזיר אותו אליו. יהודי צריך להילחם. אז היה מלחמה למעלה בין הטוב והרע כל היום, בין הטוב והרע. מהתחלת העולם עד היום הזה, נלחם הטוב, מאחורי החטא הכוונה, הטוב והרע נלחמים ביניהם עד עכשיו. עד הרגע הזה אנשים נלחמים. מה תפקידו של המשיח? להפרק את הרע ויהיה לאדם רק טוב כל הזמן. חיים טובים, בריאות, שמח, מאושר, שוחרר, פרנסה טובה, הכל טוב. זה תפקידו של המשיח שמתגלה. היום הממשלות בכל העולם כולם, ממשלות של כל העולם כולם, כולם מסובכים. אין ממשלה באף מקום. אין להם כוח, אין צריך כוח רוחני לנהל את העולם. העולם נמצא בטוב עבור, העולם נמצא בקליפה קשה מאוד, מסובך כל העולם. אז כל העולם מגיעים לסוף. כל המדענים, הלא יהודים או הכלכלנים אומרים העולם תוך שנתיים נחרב, אומרים מלחמת עולם, חס ושלום שלישי צריכה להגיע, ככה הם אומרים כולם, לא היהודים, יש כאן יהודים אומרים, מלחשים מלחמת עולם שלישית לא תהיה, אין מלחמת עולם, הייתה כבר, אין יהיה מה שעושה הקדוש ברוך הוא עכשיו, סוריה עם סוריה ולבנון, עזרת השם של לבנון הסתבכו ביניהם שם שהרגו אחד את השני עוד מקומות אחרים שמפריעים באירופה, בכל מקומות שיהיה סיבוכים שמפריעים לעם ישראל. אז כל מקום שיפריעו לעם ישראל מסתבכו. עם כל הניסיונות הקשים האלה, הקדוש ברוך הוא אומר ליהודים בעולם, תבואו לארץ ישראל. מתחנן לקדוש ברוך הוא ליהודים, יהודים תבואו לארץ, אני הולך להגביר את המכות, בפרק הולך להגביר את המכות. זה היה מכות במצרים, 10 מכות. פרעה היה עקשן גדול מאוד, לא יצא לוותר, נכון, הקדוש מסביר את ליבו, גם עכשיו אותו סיפור. סטסי מלך סוריה, איזה פתיחה כמו פרעה של פעם. הוא מתעקש, שרד מהכיסא, לא מוכן לרד מהכיסא. יהרוג את כולם שם מהכיסא. איזה יפה הוא עובד, הוא גם אחד השני, והכל טוב, הוא מתעקש לא עושה את הכיסא. אז מוברק היה שעשו את הכיסא, הלכו אלפים. אבל לא עזור כלום, אבל גם מסתבך עוד מעט במוח חדש מוברק, סיפורים חדשים, גם מסתבך אותם. יש טלטלה, במצרים איבדו את הכיוון, אין, יש טלטלה. סיני התבצרה, מוברק, יש בעד מוברק, נגד מוברק, ירקו אותו. אז הכל, גם לוב, כל מקומות, גם קדאפי לא רוצה לוותר. וגם תימן לא רוצה לוותר, אז מה קורה כשלא מבטאים? אז הוא הורג את האנשים, במכות מצרים. פרעה התעקש. במצרים קיבל 10 מכות, הרס את כל מצרים ויצאו, יהודים יצאו משם, עכשיו אותו סיפור, זה כל מקום בעולם זה מצרים, סוריה זה מצרים, לבנון זה מצרים, שהיה פעם, של פרעה, מדינת ישראל, אמריקה זה מצרים, כולם חוטפים מכות, מכה אחרי מכה, היה גשם במצרים, ברד, בגשמים, חושך, והכל היה מחלות, הכל היה שם, מה שאתם רוצים היה במכות מצרים, כל המחלות שבעולם במצרים, כל מה שקורה היום היה במצרים, לא חודש כלום סך הכל בסגנון אחר, ובשנת עכשיו. אז זה עשה, בסוריה מתעקש, לא ילד מהכיסא, אלא הם הורג את העם שלו, הורס את העם, הורג אותו, זה בסדר.
זה הוא רוצה ככה, הורג אותם. אז הקדוש לא מכבד את ליבו להרוג. זה בלבנון, כל המקומות בעולם זה ככה. אז לבנון של עולם מה שעושה, עושה עבודה לעם ישראל, עבודה ענקית. אנשים היהודים מרגישים מה עושה הקדוש ברוך הוא, עבודה גדולה מאוד לעם ישראל. בחוץ לארץ אין שכינה, שכינה חלש מאוד, נמצאת בקטן מאוד מאוד כדי לתת חיים לבני אדם. אם הייתה שכינה לא היה הפרעות בעולם, מתנה טבע לא יכול לעשות כלום. הקדוש ברוך הוא אסף הרבה סביב עם ישראל, מגינים על עם ישראל. זה היה נס גדול אתמול והיום, שלא לקחו את בלבנון מסוריה, מירדן, כל המקומות פלסטינים, היה בלגן. נס גדול עשה הקדוש ברוך הוא. היה לפני כמה זמן שהמטוסים באו להמריא, אמרו להם הדלק מקולקל, הדלק יש פה משהו לא טוב, המטוסים לא המריאו, אז כולם אומרים מקרה, סתם, לא קרה כלום, שוכחים מזה. היה ניסים גדולים מאוד שנפלו מטוסים בדרך, יכלו לעמוד אלפים של בני אדם בתוך המטוס, ליפול, המטוס ליפול בדרך, ליפול, היה נוסע, נופל באמצע הנסיעה, ממריא נופל, עוד 600 איש, עוד 500 איש פה, 1,000 איש פה, על עשרות, כל 5 דקות תשים מטוסים, זה לא כל פעם בביא מטוס. אז הקדוש הוא כמה מטוסים, כמה בני אדם הציל. הציל המון משפחות, אלפים. אלפים בני אדם ואלפים משפחות, בכל מקום צעקות ומריבות מבעלות. בעלה היה תרומה קשה מאוד. אז אנשים יודעים את זה? לא יודעים כלום. מה טוב, גילו את הדלק לא בסדר הזה? מטוסים לא עלו, ברוך השם. מי גילה להם? מי גילה להם? הקדוש ברוך הוא גילה את זה, לא רצה שזה יקרה, זה נס הגדול ביותר שקיים. אבל בן אדם לא חושב כמה צעדים קדימה, אם לא היה מגלה להם, אם זה היה קורה, אלפים היו מתים. כמה אלפי משפחות היו בלחץ, איזה מהפכה, איזה פאניקה אתה בבית ישראל, חס ושלום. אז בורא העולם עושה נס כזה גדול, ואנשים מבינים את זה, שכאלה מבינים. אם זה לא היה, אם זה היה קורה, מה היה קורה? אז זה נס גדול שעושה הקדוש ברוך הוא. עושה ניסים לעם ישראל בלי סוף, לפני פסח, שבועיים, חודש, שלוש שבועות באזור עזה, שקט, כל פסח הזה עבר עם ישראל, פסח יפה מאוד, כל המשפחות שמחים והכל טוב, והרבה אנשים נפלו, קיבלו מכות, קיבלו פסח, בפסח זה נפל פה, הרבה, הרבה מקרים כאלה קרו. אז מכה פה, יקבל את ה-20 באהבה, יתנו אותו מה שיקרה משהו אחר. אדם מקבל מכה ביד, מה שיקבל מכה יותר קשה, אז יגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא מה שיש. אז בעזה שיש שקט פלסטינאים, זה לא בגלל שנקבע להם התחמושת או מכיפת הברזל, פוחדים ממנה, בגלל שיש טילים מיוחדים להפציץ אותם. הם סך הכל שלחו טילים הישנים שלהם, פוצצו אותם. יש להם טילים חזקים מאוד מאוד. והכל שקט ומוסתר, הם מחכים מה ילדים, מה יקרה עם עם ישראל. אם יראו שהכל לא יוצא ממדינה פלסטינית, לא עושים כלום, תראו מה תהיה מהפכה. טילים ישלחו, הכל עם בלגן. ברגל לעצמם, חרבם תבוא בליבם. זה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו. מי שפתח קצת עיניים, מסתכל באינטרנט, ברדיו, שמע, כל מי שמה שרואה, עיתון, יבין מה כתוב, מה קורה בעולם, יגיד, זה יד השם בדבר. באמריקה, מקומות של הרגש, מקומות שבהם הרגש, אבק, אבנים עפים. ובאמריקה שלג, בתום שלג, תוך 24 שעות, מטר שלג. כל אותו נוסעים, עומדים במקום, לאן הולכים אנשים? זה באמריקה, זה לא מאות אלפים מכוניות. אז בורא עולם, כולם יודעים, כולם יודעים שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, זה לא סתם, זה טעות. מקומות ששממה נגש עם מקומות מגביש שיטפונות. מקומות ככה, מקומות ככה. אז אדם צריך להבין, שבורא עולם מניע, יש השגחה שבורא עולם וכל מה שקורה. אז פה אנחנו היום צריכים להיות שמחים מאוד שהזמן הזה קרוב. זה לא צריך חכם מאוד להבין, לא צריך גדול בתורה ולא צריך כלום, יהודי פשוט. ריבונו של עולם, אני אומר עוד פעם, מדבר עם כל היהודים. כשאדם חוזר בתשובה מגיע את כיסא הכבוד למעלה הצדיקים. מה? אז יש המידות, יש כאלה לתקן את המידות, דרך ארץ אמרנו, תקן את המידות כדי שיכול לספוג את התורה, כדי שיוכל לדבר עם בורא עולם יותר טוב, כדי שיעשה טוב, שאדם אנשים עם ישראל, הכוח של עם ישראל זה אחדות, אהבה ואחדות, עם ישראל אין לו שום כוח אחר, כלום. ועמד על סיני, יקבל את התורה, היו כל עם ישראל בלב אחד, ישחד בלב אחד, כולם, מה זה בלב אחד? אז התחברו, נגעו אחד בשני, זה הנשמות של כל עם ישראל.
את היו מעל ההר, כל נשמות עם ישראל היו מעל ההר, היו אבן כמו אבן אחת כללית, דקו בקדוש ברוך הוא. הם התחברו לנשמות, התחברו ללב אחד כולם. הם ברחה נשמתם בגלל שהיה עוצמה שבור העולם ירד, ירד להם כל הקליפות, זה עומד הנחש עזבה אותם, נשארו בלי כלום קליפות, נשארו כמו חלשים כאלה, יכולים לקבול, למות. נכנס בהם יראה. כשאדם עכשיו לא מבין בקדוש ברוך הוא, אין לו יראה בורא עולם, אז הוא לא מבין מה זה בורא עולם. כשאדם עכשיו מתקן מידות, הוא דבק קליפות, דבק קליפות, מה זה קליפות? הקליפות זה קירות מול הקדוש ברוך הוא. זה כמו מעטפה עוטפת אותך, כמו חישוב כזה שיש, ואתה נמצא ככה בתוך המעטפה. זה בא מעשים לא טובים. אז במעמד הר סיני, קיבלו את התורה, היו כולם, איש אחד בלב כולם, לב אחד, איש אחד, כולם מלוכדים. והשם ירד מהאור, ירד בשמיים, האור הזה שירד, הוא יודע להם, כל זה עומד הנחש את התוך הגוף שלהם. הרי חטא העגל, חזר זה עומד הנחש, אבל קליפה חזרה קליפה ולא בתוך הגוף שלהם. עד עכשיו אנחנו נחמים, בגלל זה כל יהודי יש בו רחמים גדולים בתוך הלב שלו. יש לו נשמה. הנשמה של אדם, כשאדם יהודי עכשיו יכול לקעוס עכשיו, היה 10 דקות הוא נרגע, הוא מרחם על בני אדם. אצל הגויים, יש לו נהיה לו נשמה, הוא לא מרחם עד שסוף העולם. אין לו רחמים, אין לו נשמה, נקבה קבוע. שנאה קבוע, עכשיו קבוע, שעה שימות. אצל היהודים עכשיו הוא כועס, נרגע, הלב שלו שם, הלב הוא הרוח שבלב, ועד שם מתחבר את היהודי, הוא מתרכך, הוא מרחם, הוא כואב ללב, כל יהודי זה רחמן. יש לו נשמה. אז מעמד הר סיני, שכל עם ישראל לקבל את התורה, שמשה ירד, קבלו מתן תורה, אז כולם הזדהו בזיכוך גדול מאוד. כשירד משה רבנו, על מלחמת הברית שבאו נוצרו בשמיים, לא בארץ, וראה מה שראה, עשו את העגל ומה שקרה, היה לו בחירה אחת לעשות. או שהוא ממשיך עם הלוחות הברית, מחזיק אותם, וכל עם ישראל משמיד אותם, גומר אותם. כי לוחות הברית היה בהם כוחות רוח וקדושה ענקים, שפירקו כל דבר, פירקו אותו בעולם. מחזיק אותם שימשיכו להיות, עם ישראל היה מתפרק בגלל העגל. עשה הישבון כזה לשבור אותם, ועם ישראל ימשיך לתקן, ואני ימשיך לתקן איתם. ידע שיביא לוחות הברית מלמטה, ידע מראש, רוח הקודש, אדם יקרה. אז הוא לקח, כשעבד את הלוחות האלה, מה שעבר, באותו זמן שהחליט לעזוב אותם, שהם לא רואים לעם ישראל, האותיות פרחו בשמיים, ונהיו כבדות, נהיו, אין להם בהם שום כלום, נפלו על הרצפה, נשברו, התפרקו. עד עכשיו נמצאים, מוסתרים בירושלים, באיזה מערה שם נמצאים, הלוחות הברית, שניהם. אז הקדוש ברוך הוא אמר, תיקח, תפוסל לך לוחות מפה, מארץ, שיהיה חיבור שמיים בארץ. רצה הקדוש ברוך הוא, אם הלוחות הברית שהיו את משה רבנו מהשמיים, אם היו נשארים, לא היו מתפרקים, העולם היה הכי טוב שיכול בעולם, היה ניקיון, היה יוצא מהם הור, מנקה את כל העולם. משה רבנו משיח, בספר תורה מהשמיים, לוחות הברית, ונקה את כל העולם, נקה אותו. לא היה שם קליפה, אין שם קליפה. מי יכול? בגלל חטא העגל, מה שקרה, קרה מה שקרה, אז משה רבנו עדיף, זאת דרך הזאת וכולם יחיו מאשר חס ושלום מה שהיה קורה בתוך זמן. אז היום, בלי תורה העולם הזה לא קיים, אין תורה בעולם הזה, אין קיום לעולם, העולם גמור, העולם נסגר. העולם, כל העולם כולו חי בגלל, בזכות עם ישראל. כל העולם כולו חי בזכות מדינת ישראל, עם ישראל, ישראל הקדושה. אין את ישראל, העולם טוב והוא חוזר לעצמו. עכשיו הקדוש ברוך הוא מה עושה? מפרק את העולם כולו. אם אנשים לא מבינים מה עושה הקדוש ברוך הוא, צריכים להבין עכשיו, כל אחד ייקח על עצמו איזה תיקון, איזה משהו לעשות, לבוא בזמן להתפעל שחרית, מניין, שחרית הערבית, לעשות חסד, צדקות, תרומות, מה שיכול לעזור לנזקקים, מי שרוצים, לאהוב את האנשים, לעשות הכל רק טוב, להתפתח בדרך הטובה. הקדוש ברוך הוא מחזיר לך הכל. יש כאלה עכשיו, נדבר, יש הניסיונות. אדם עכשיו אומרים כל הקבלה לטובה, הרבה אנשים לא מקבלים כל הקבלה לטובה, לא רוצים לקבל אותה. אדם, מה שאתה יודע מעצמך, אתה עושה, אתה בחרת את הדרך, מה שבחרת. אדם קורא לו משהו בדרך, הולך, פתאום שבר רגל. הוא לא שבר אותה עם פטיש, הוא לא היה עם דרך אחת. פתאום אותו עבד, דרך הרצפות, אותו עובר לידו, פתאום אתה לא מכה ברגל. הוא שם גבס, הוא שם, הוא יושב חודש בבית, או לא פלסטר, לא משנה מה עושה.
לא יכול לתוכל לרגל חודש שם. אז הוא יודע שזה לא ממנו, הוא לא הביא את האוטו שיכנס על הרגל שלו, ולא כלום, זה מה, הוא יודע ב-100% זה מהקדוש ברוך הוא. ואם קרה לו ככה, שהוא צריך לשבת בבית, חודש שם לו לתוכל לרגל, סיבה מהקדוש ברוך הוא כדי להציל את הבן אדם הזה. במקום שהיה אותו לדורס אותו, הורג אותו, עזב שלו, מוצב קשה או משהו, ולכן כל הציפורים על הרגל, אז גם זה, אז הוא יושב בבית נע. או שהיה לו בקרה אחרת, שהיה קורה במקום אחר. אז כל העקבה לטובה, כל מה שקורה לאדם, זה לטובת האדם. ריבונו של עולם לא עושה לאף אחד בעולם. יש הרבה אנשים שהם דוגמה, יש להם חולים, דוגמה של מחלות קשות היום. יש כוח לקדוש ברוך הוא לרפות כל דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא לא קמצן. הקדוש ברוך הוא הכל יכול לעשות. הקדוש ברוך הוא אין דבר שהוא לא יכול לעשות אותו. הוא רוצה מאיתנו להתבקש ממנו, בסך הכל לבקש ממנו. מה אני מבקש ממנו? שמע לי, ביקשתי, לא שמע לי, התייאשתי, לא, הוא לא שומע אותי. הוא שומע אותך 24 שעות, הוא שומע כל יהודי 24 שעות, הוא שומע כל דבר בעולם, יש לו מלאכים בשמיים, מיליארדים מלאכים, לא מיליונים, מיליארדים. אפשר להגיד שבשמיים יש מיליארד קילומטר, מיליארד קילומטר ריבוע, אם זה בריבוע, אין סוף. אפשר למדוד, להגיד סוף בשמיים בסוף. כוכבים עד אין סוף, אפשר לספור אותם. אפשר להגיד לתחום איזה משהו בשמיים, אין, הכל אין סוף. הקדוש ברוך הוא זה אין סוף. אפשר להגיד זו גודל שלו, מיליון קילומטר, אין מידה בעולם, אין דרך לתחום משהו. זה בורא עולם, אדם חולה, אין זיווגים. אין זיווגים, מה עושה אם אדם מתמרמר, ממורמר, עצוב, דיכאון, מקלל, מגדב? מה זה יעזור לו? מנתק את הנשמה, מנתק את הרוח, ועוד מתלונן לבורא עולם, למה הוא לא זיווג? במקום כל זה לעשות, במקום כל התלונות האלה, במקום כל ההפרעות האלה, במקום הבלבולים האלה, לדבר עם בורא עולם פשוט, אבא שבשמיים אותו זיווג, תתחתן להביא ילדים לעולם. זה הכל. לא צריך מאמצים, מתכסים, התעמלות, ספורט, ולשום תחת אדמה, ועביד שלג, וימים. בורא עולם מחפש את כל זה, לדבר ישירות. היום, הקדוש ברוך הוא מדבר עם העם ישראל בגובה העיניים, מקבל כל בקשה שלהם, מקבל כל מה שעושים עם ישראל, דברו עם הקדוש ברוך הוא. אדם עכשיו לא שומע את עולם מצוות, אז הוא אומר, מה אני, מה שמע אותי, מה יש בקדוש ברוך הוא בכלל? אז הוא מגיע למצב קשה שמבקש מבורא עולם. זה שמבקש, הוא לא שומע את עולם מצוות, מבקש מבורא עולם, זה כבר אמונה בקדוש ברוך הוא קיים. מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא? שנאמין בו. שנאמין בו, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנאמין בו. פלטת, קראת התורה, וכל אחד מה שהוא מסוגל לקרוא, מה שהוא מסוגל ללמוד, דרגתו הרוחנית, כל אחד איך שהוא בנוי, איך שהוא ברא את עצמו, נברא את עצמו, שכאלה מתפללים כל היום, מברכים, שכאלה מתרכזים בתפילה, כל אחד שהוא בנוי. אבל אדם רוצה זיווג, אין לי זיווג, או האמא רוצה שהבת שלה יהיה לה זיווגים או הבן, אבא שבשמיים, בן עולות שבת, זה המקום, הזמן סגולה, זמן שעת רצון לאישה כוח, עוד אין סוף לאישה בבית. מדליקה נרות שבת, גם הרווקה מדליקה נרות שבת, מבקש בורא עולם. אם זה אימא מבקש לבת שלהם, בת מבקש על עצמה. הקדוש ברוך הוא ישלח זיווג, הוא רק רוצה שתבקשו ממנו, יאמינו בו. בורא עולם, אין מצוות דבר כזה, עקר או עקר, לא קיים דבר כזה עקר. אין דבר רצון, אין זיווגים. תיקון מה תיקון, אין דבר כזה. אדם עושה השתדלות, בעולם הזה מהטבע, נפתח, הקדוש עוזר, הוא פותח לו שערים. יושב מחבק ידיים, ויגיד אין לי פרנסה, אין לי זיווג, אין לי זה, אני חולה. לא יעזור אף אחד בעולם. אדם צריך לעזור לעצמו בעצמו, לא חשבים ולא שום דבר. אדם צריך בעצמו לעזור לעצמו, וכל דבר הוא פותח פתח, הקדוש פותח לו פתח ענק. אנחנו כאלה קטנים, פתח קטן, אבל הוא ענק, הפתח שלו ענק שפותח. אתה נותן לו שקל, נותן לך מיליארדים, אין סוף לקדוש ברוך הוא. אבל אצלו יש שלבים, לפי מה שהוא מתכנן לטובת האדם, לא לרעת האדם. בורא עולם עושה הכל לטובת האדם, ואדם, אמר, מפרש לו כולם, מפרשים זה לרעתם. גם מרע שמקבל אותו האדם לפעמים, יש לו דברים, מכה ביד, מכה ברגל, מינוס בבנק, הפרעה פה, גם מרע זה שהוא חושק ויכורה, זה גם זה בורא עולם. אבל זה מביא את זה הקדוש ברוך הוא לבן אדם, כדי שתעורר, כדי שיחזור בתשובה, כדי לדע מה עושה בעולם הזה, כדי להעיר אותו. אם ידע לו כל הזמן, טוב, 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 אדם מתפנק, ילך לישון כל היום, טוב לי מאוד, אני מעלה כסף, בדשאים, מכוניות, דבתים, מה אני צריך להתאמץ? הוא הולך לישון, עוזב את הקדוש ברוך הוא, עוזב הכל. מה בארץ ישראל? אין נפט,
בית ישראל יש נב, הצינור הראשי של הנב בית ישראל. אנשים יודעים, לא יודעים, מה, בארץ הקודש לא יהיה נב? בארץ הקודש לא יהיה ילומים, לא יהיה מקום הכי טוב בעולם? מפה שתת כל העולם בית ישראל, מפה השורש לכל. אבל למה לא מגלה? יגלה, בשביל השם יגלה. יכול לקדוח אדם ויכול יקדח, לא מצאו, כן מצאו. עושה הקדוש מחור באדמה מסעודיה ומקווית ובית כל הלב משם לישראל. מה, מי שיכול לראות את זה? כל מה שאדם לא רואה, הקדוש הוא עושה. לא רואים, לא שומעים הוא עושה. הקדוש הוא לא עושה דברים שאנשים יראו אותם בעיניים. תגידו, זה עשה הקדוש ברוך הוא. כאילו מתערב מבחינה חופשית. אין מגבלות הקדוש ברוך הוא, אין שום דבר שאתה יכול לעצור אותו. יקדח מהם יקווית לסעודיה ויצא בנפט ישראל, יוציא. רק דוגמה להבין מה יכול לעשות. אבל אתה לא יודע שנמצא בארץ. היינו מקבלים מסוריה, בגלל זה הם כאלה עולים. עכשיו יש בעיה של נפט עובר תחת ישראל. בורא העולם יכול לכוון את הקודחים לשם, בוא נקבל איך שהוא רוצה. אבל יודע שעם ישראל, כרגע אבין את חזות השם. כי בא עם הרבה יהודים, צריך הרבה כלכלה לארץ ישראל, ישראל מתפתחת. עד היום, אם היה לפני כמה שנים, עשר עשירה ביותר בעולם היה קורה, יהודים כולם, כסף יש, בית יש, יושבים כל היום. לא מתפללים, כשאדם עכשיו אין לו צרות, מה קורה לו? הוא מתחיל להתרגל לאפתיות, מתחיל להתרגל לתרדמת, מתחיל להיות לרדם, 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 ושוכח את בורא העולם. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא שישקיע אותו? עושה לו ייסורים, עושה לו כלכלה קשה, שיתפללו אליו. בלי זה אדם יחליט, לא אכפת מבורא העולם, שוכח, אין מה לעשות. כי העולם בונה עם סטרה חיים מפריע כל הזמן. אז הקדוש ברוך הוא עומדים, בהרבה יהודים אומרים, מדינה קטנה כזאת, איפה מה בין? בונים, בונים, בונים. כבישים, בונים, איפה הגיעו? מה זה? לא רואים אותם במפה ועומדים פה 24 שעות, מה קורה פה? בורא העולם מגדיל את ארץ ישראל, מי שירגיש עם ישראל, ארץ הצבי. הוא מותח אותה, דוחף סוריה מפה, דוחף תיכון מפה, דוחף עזה מפה, סיני מפה, בלי שירגישו כלום. גם שימדדו את ארץ ישראל 1,000 פעם ביום, כל שבוע, היא נדחפת ולא מרגישים כלום. האדמה, כדור הארץ, זה פעם אבן כזה קטנה. גדלה, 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 גדלה. גודל מסוים נעצר. יש כוכבים שגדולים מכדורצקי מכמה וכמה עשרות. מכדורצ הגודל שלהם. אז מה, כדורצ יכולה לגדול? מה, יש בעיה לבורא העולם מגדיל את כדור הארץ? יבואו פה 10 מיליון יהודים, הוא יגדיל אותה, יעבודות, הנדלן ימשיך, ויגידו, שאתה בנדלן, ופה אתה, הכל ימשיך גדולים. הקדוש ברוך הוא מכין תשתית לרכב את הבירי שתבוא מאירופה, מארצות הברית, של יהודים. יום אחד נקבלו שם את הלחץ נוראי, התחילו להתרומם ללכת. ואני מכיר המון יהודים, אני מכיר הרבה יהודים מארצות הברית בקשר איתנו, והם אומרים, עוזבים, קונים בתים בית ישראל, יש כאלה שלהם שם קונים בתים בארץ. אז כל ההשקעות של נדל"ן בית ישראל, 60% מהם זה בא מחוץ לארץ, מיהודים מחוץ לארץ. ופה היהודים חושבים שכמה שיהודים, כמה קונים, כמה קונים, למי? עושים שלט ענק, פה יבנה בניין 100 קומות, גובה או 100 דירות או 100 בתים, רק שמו שלט. שמים שלט בתוך שבועיים, הכל נעלם, עוד לא יצא בניין בכלל, עוד עושים יסודות. קנו את הבניין, אולי הוא לא קיים. איך זה יכול להיות? זה לא יד השם הדבר. מה, זה יכול להיות? אתה יודע איך היהודים כל כך פשוטים, מבינים ש... זה מבורא עולם, אחרי זה במחשבות שלהם. אז יגידו ככה, ועשו מחירים ככה, ונמיכו, עשו מה שהם רוצים. נדל"ן ימשיך לעבוד, כבישים, הכל ימשיך קדימה, הכל רגיל. עושה הקדוש ברוך הוא שלא יבואו 2 מיליון ילדים שלוש בהפתעה, שיהיה להם פה לגור. אולי עושים אותם בתי מלון וזרוק אותם באיזה אוהלים. היה בזמן שהגיעו לפני כמה שנים מברית המועצות, אז הם באו להם בתים באוהלים, בבתי מלון, או אתיופיה, כמו מקומות שבאו. אז הקדוש ברוך הוא, מה שהוא רואה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא רואים. העתיד שבעולם, הקדוש ברוך הוא עושה את העתיד, הוא לא רואה עתיד, הוא עושה את העתיד. אנחנו מנחשים את העתיד, אנשים שבאים, כל דור ודור הם דברים, הם צדיקים, רוח הקודש, קצת העתיד תורים קדימה. אבל הקדוש ברוך הוא מייצר את העתיד, יכול לשנות דברים, מה שהוא רוצה, אנחנו לא יודעים כלום מה יקרה בילד יום. יכול הקדוש ברוך הוא להביא ילד אדמה בסוריה, לגמור מיליון סורים בשם יכול לעשות. מה, לא את זה בעתיד, פתאום בבוקר אחד הכל נפתח, הכל מתפלג בסוריה. ריבונו שלם, הכל יכול לעשות. אז הוא אומר, מה, הקדוש ברוך הוא העתיד? הוא עושה את העתיד, הוא מייצר את העתיד. מה הוא אומר יהיה? אין דבר כזה שבורא העולם אומר לו שלא יקרה. מה שהוא רוצה יהיה בדיוק.
אז קריאת ים סוף זה היה מתחלת הבריאה של העולם, שיש לי ממה לספר אישית. יש כמה דברים שמראש, אבל במדינת ישראל המדינה נמתחת, כמו שיש בעובר של טיפה, שבעובר של פיל, והפיל הזה טיפה קטנה ונולד פיל גדול וכמה קרונות שוקל, גם זה ככה כדורת, גם בארץ ישראל, מדינת ישראל, גם היא גודלת, אבל היא גודלת בעתה שאנשים לא ירגישו בזה. זה כמו עכשיו, יש בחורה עכשיו שיש לתינוק עובר לבטן שלה. תקשיבו טוב, הבחורה יש עובר לבטן, האוטרסאונד בודקים, כולם בודקים, יש בעיה בכליה, בעיה בלב, בעיה בראש, בעיה באוזן, סיפורים, כל הרופאים עובדים על הגרם, בעיה קשה, הפלה לא פלה, כל הסיפורים האלה. כל עוד שהעובר, תקשיבו טוב, כל עוד שהעובר בבטן של האישה, דבר עם בורא עולם, אבא שבשמיים, שהתינוק הזה יפרה, שיהיה כמו כולם, יבריר את התינוק. תעשה חיי חודש ועצי בדיקה, לא מוצאים כלום, יגידו נס רפואי, קרה נס, לא יודע מה הסיבה. מכונה קולקלת, הצילום היה נכון, מי זה הרופא שצילם, מי זה אמר ככה? יש דברים כאלה קורים יום יום. אז ריבונו של עולם, הוא עושה משהו לא בסדר, אתה יכול לבקש. מה, הקדוש הוא קמצן? מה הבעיה שבורא לו? שיחתן אנשים, שיביא לפרנסה, מי יכול לדעת מה לעשות? מי יכול להגיד, שמע, הקדוש הוא נותן לו, הוא קובע הכל. ריבונו של עולם קובע הכל בעולם, הוא קובע הכל, הוא הכל בידיים שלו. הוא מבקש מאיתנו, שמבקש ממנו בקשות. אבא שבשמיים, הבן שלי חולה, שהוא מחלה קשה, תרפא אותו. לא עושים בורא עולם עד שתרפא את הבן. הרופאים עם ידיים, כולם עם ידיים, מה לעשות, זה סופי, סופני. אם האבא, המשפחה, עד מניין בבית החולים, הקדוש ברוך הוא תרחם על הילד הזה בגלל איזה שיהיה בריא. פנים אליו בכל הלב, הקדוש עושה ניסים ונפלאות, אין לו בעיה, הקדוש אין בעיה שהוא לא יכול לרפות, יש בעיה שאנשים לא יודעים לבקש ולא מבקשים. אז יבקה ויצחק נותן להם ילדים, המון שעשרות שנים, 20 שנה בלי ילדים, מה סתם עשה להם את זה? יצחק אבינו, הצדיק, התמים, הנקי והטהור, אבא של ישראל, מה אין לו ילדים ורבקה, הקדושה, מה זה יכול להיות? הוא רצה, הקדוש יכול לשמוע, יצחק פה, מתפלל אליו, אתה שומע את רבקת בלילת אליו, אתה שומע את התפילות שלהם, תכנן את הזמן של הילדה של יעקב, מתי זמן, מה הזמן שהיא מתאים. אז בורא עולם, אז הכל מתכן, הכל עושה בדיוק. רוצה מאיתנו שמבקש ממנו בקשות. אם אנחנו נשב ככה, נגיד, הוא לא רוצה, ויהיה מה שיהיה, אין לי זיווג, לא צריך זיווג, אני ב-30, לא צריך, אני גרושה, אני לא צריך שום דבר, סתם, ככה תשאר ככה. לא ירחמו עליהם מהשמיים כלום. אדם עצוב, דוחדך, עצבני, כועס. עושים מעשים לא טובים, מודעים קשים, אין לו בקשה, אין לו עזור משמיים. אז אדם עכשיו, כל מיני העצבות והדכדוך והמרמורים וכל זה, הוא מנתק את הנשמה שלו מבורא העולם. אז מי ישמע אותו? אז מה, איך אני אשמח ואני מאושר עם כל הצעות שיש לי? ואם תהיה עצוב ולך יותר טוב, מי אכפת לך לשמוח? אז השמחה פותחת, מה זה שמחה? השמחה והחיוך והאושר מביאים את הנשמה לבן אדם. אך הבן אדם יהיה לו מוח חם, יהיה לו רוח חוכמה בראש, יהיה לו תבונה בראש, אני יודע מה שהוא עושה, הוא בשמחה באושר, הולך לבנק, לוקח פה, הולך לשם, חברים, אנשים, עזרה, הוא פותר בעיות, כי הנשמה איתו, כשהוא עצוב ומדוכדך, הוא נהיה כמו אבן, הוא נותק מהמציאות, נותק מהחיים, הוא לא יכול להזיז כלום, הוא לא יכול למצוא שקל, הוא לא יכול לעבוד, הוא משתתק בתוך הגוף, כי אין לו נשמה שתהיה לו חיות. הנשמה בגוף האדם חי איתו בתנאי אחד, בתנאי שאדם שמח. שמח זה לא צחוק ולא ליצנות, שמח זה חושב מחשבות טובות, מקבל הכל באהבה. תודה לך הקדוש ברוך הוא על הכל שאתה נותן. תודה לך הקדוש ברוך הוא שאתה מזכה אותנו ללמוד תורה, מזכה אותנו לחיות. בבוקר מודה לפניך, מודה לשם שאנחנו חיים. אז הבן אדם, כל יהודי ויהודייה יכול לבקש בורא עולם הכל. לא בקשה אחת לשתוק, לבקש, עוד פעם לבקש, אבל מכל הלב אמיתי, לא בהצגה ולא בסתם משחק. אבא שבשמיים, אני רוצה זיווג. אבא שבשמיים, בעלי רוצה שאין לו פרנסה, ויש לו פרנסה בדוחק. בבקשה, הקדוש ברוך הוא, שבעלי לו פרנסה, שנחיה בכבוד, בעלי לך בכבוד. ייתן פרנסה, הקדוש ברוך הוא. יותן. רוצה עכשיו, הקדוש ברוך הוא, נבקש ממנו ברוחניות, בקדושה ובטהרה, ואדם מעשה השתדלות בגוף שלו. בדיבור, בטלפונים, בלכת, לבדוק, לראות. לא רק להתפלל. משה רבנו היה מתפלל שפתח הים סוף עם ישראל במצב קשה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתפלל עליה עכשיו? פללת עליה יותר מדי, עכשיו תעשה פעולה מעשית.
אולי להיכנס למים, לנגוע במים שהמים יפתח. גם זה דוגמה, גם עכשיו אנחנו ככה שצריכים להבין שהקדוש ברוך הוא רק, רק תפילה. צריך אדם גם להתפלל, ללמוד תורה, לעשות מעשה טובים, הכל. וגם לבקש, בחורה תזיבו, תקרא תהילים, שיר שירים, לראש שבת, תבקש, אמא תבקש עליה, תעשה מצוות, תהיה שמחה, תהיה מאושרת, תהיה משוחררת, תשמח בעצמה, ברוך השם, תודה הקדוש ברוך הוא. גם זה לבקש וגם לעשות מעשה, להתקשר פה, לעשות שזוכים, אנחנו מכרים, אנשים, מכירים, משפעה, לעשות פעולה גם חומרית. לא רק רוחנית, העולם בנוי, העולם הזה בנוי חומר ורוח. רוח לבד לא יעזור. אדם עכשיו תקשיב אותו והלכו אותו 100 מלאכים מהשמיים, 100 מלאכים מלאכי שרת. שימו לך את הידיים בראש והלכו אותו, שיהיה לו פרנסה בשפע. שיהיה לו בריאות טובה. שיהיה לו פרנסה בשפע, דוגמה. או יהיה לו זיווג. שיהיה לכולם. פרצה טובה, חיים טובים, הכל. עכשיו אדם הזה עכשיו, אם הוא יברכו אותו מלאכי שרת, והוא לא יעשה כלום, הברכה תעמוד, לא יעשה כלום, הברכה לא דוחפת. אבל אם אדם עושה צעד ראשון, יקבל את כל הברכה שתמשיך קדימה. צריך תמיד לעשות פתח, פותחים, פותחים. פותחים, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה החופשית, בגלל זה הוא רוצה שיהיה זה מרצון של האדם. האדם יבחר את הצעד הראשון. האדם יבחר את הרצון שלו שירצה. רק תרצה, אבל במחשבה רק תרצה. אדם עכשיו עוד חזר בתשובה, לא מתפלל או כלום, רק במחשבה. החליט שהוא רוצה לדבק בקדוש ברוך הוא, חלטה, במוח ובלב, מקבל עזרת שמיים, עוד עושה כלום, לא התפלל, לא כלום. רק המוח והלב, ואת ההחלטה של הלב, שהוא הולך לעזוב את הסתר האחרה, ועבוד הדילים, הולך לבורא עולם, מקבל עזרת שמיים, שעוד אוכל מלא בעולם, עד הסוף. וחק זה בידיים שלו, יצא להפסיק, זה הבעיה שלו, יעזבו אותו, נחלט, בלי להפסיק. אז אדם עכשיו, ובזה נסיים, הדבר החשוב ביותר בעולם שקיים עכשיו, זה השלום בית. שלום בית בעל ואישה זה דבר החשוב ביותר בעולם כולו. הקדוש מחק את השם שלו בגלל שלום בית, בגלל שלא יספק בבית. אם היא טובה, היא רק כל טוב שבעולם, אם לא טובה, זה צידם, יש שקט בבית. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שלום בית, יש שלום בית, כל בית ובית שלם שלום בית. בעל ואישה, בעל זה רחמים, האישה זה דין. יש ביניהם שלום בית, ביניהם חברים, דין ורחמים מתחברים ביניהם. נולדת, נוצר שכנה משמיים, בית, כל אישה של שכנה פה עולם הזה. להביא שכנה לבית, כשנשואה להביא שכנה לבית, יש כללים. יש, תעסקות איזה כיסוי ראש, תעסקות ביד שמיים, שלום בית, יש גם כדי שיש לימוד, יש מחלוקות בבית. אין שכנה בבית, גם שיתפללו כולם קהילים שניהם. בעל ואישה, גם שיהיו דתיים, חרדים, יהיו דתיים, ביניהם אין שלום בית, אין שכנה, לא יעזור כלום. שכנה חצי אצל האישה וחלק אחר. יש שלום בית ביניהם, עם כל ההלכה, עם כל הדרך הטובה, שכנה במדרגה שכנה, שכנה מגינה על הילדים, מכבד הנשמות של הבעל והאישה, יש ברכה בבית, הבית בו הגנה ושמירה, הילדים מוגנים, יש פרנסה בשפע, יש בריאות טובה, השכנה, יש כל הפתרון שפועלים לעזור ליהודים. וזה בעיה קשה מאוד, אז שלום בית. היום שערים, שעתיים שלום, זה קשה מאוד. כי יש סתר רע מפריע בעולם, וכשיש שלום בין בעל ואישה, יצר רע משתגע ומתפוצץ. לא יכול להיות אותם, זה מתחיל להפריע להם כל הכיוונים. מפריע מפה, מפריע משם, מפריע מכל הכיוונים מפריע. אז זה, לקבל שכנה צריך מאמץ, אבל בסוף בו של דבר הכל יהיה טוב לבעל ואישה. גם הילדים שהבעל ואישה ביניהם שלום, הילדים שמחים ומאושרים, הילדים שמחים שהאבא ואמא שלום ביניהם, והילד בנוי מהאמא ומאבא. אז הוא טוב להם האמא, טוב להם אבא, שם שלום ביניהם, אז הוא מקבל שלימות בתוך הגוף שלו, שמח שם שלום יש שלום בית, הוא מקבל שלימות בגוף שלו, אבל כשהאמא ואבא בריאים, אז האבא ניצח, אז הוא קורא ללב על אמא שלו. ואם האמא ניצחה ואבא הפסיד, הוא קורא ללב על אבא שלו. אז הוא קורא הילד הזה. אבל כשהבעל יושב ביניהם, הוא לא מרגיש הילד, לא, קשה להרגיש את זה, אבל הוא מרגיש קריאות בגוף שלו. אבל כשההורים, שלום בית ביניהם, הוא יוצא לבית ספר, אתה שמח, שיש לי ללמוד, עולה פרקטיבי, לא יש שום בעיות, טוב לו בבית, חוזר לבית, ההורים שמחים, ההורים שלום בית, רק שלום בית יש לו כוחות עצומים להגן על הילדים, להגן על הבית, למי שכן על הבית, פרנסה בשפע, הכל בשפע. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא, זה תוכנית, שלום בית, פרנסה בשפע, אין שלום בית, אין כלום, אין ברכה בבית, הבית מחלוקות. מחלוקת אין שלום, הבית כלי של ברכה שמחזיק
את הברכה משמיים, אין שלם בבית, יש לימוד. על מה ילד, על מה תהיה את הברכה? שכינה תבוא למקום שהוא עקום, שהוא שבור, שהוא פגום, לא תגיע, אין. כוס של ברכה חייב להיות שלם, פגום בצדדים, כל משהו, אין ברכה, כוס אלוהים שקדש שלו. אז הברכה משמיים באה במקום שלם, שבעל ושם עושים השתדלות אפילו של שלום. לא חייבים 100%, זה השתדלות שלם בשלום. השתדלות לוותר זה לזה, שכינה בבית יורדת. וזה אני מסיים, התקופה הזאת שלנו, התקופה שלנו עכשיו, הזמן הזה, הדור הזה, בעם ישראל, הביא את כולם, הקדוש הביא את כולם, אתם תשמעו בחדשות ומעט, תבדקו, תראו. ימשיך להיות, דני הטבע יפגעו בכל מקום ומקום. יהודים רבים בהם בית ישראל, יביא את כולם, הקדוש ברוך הוא. משיך להגיע שיבואו כולם, הוא כבר התחיל לפעול, הוא כבר פועל, תביא את היהודים לארץ ישראל, ומחזק את עם ישראל, ובקרוב, בקרוב, בעזרת השם, יתגלה מלך המשיח. אמן. עכשיו אני מברך את כולם, ו... רק להביא את כולם. יהיה שם, אדוני מבורך, מעתה ואדוני, שברך אבותינו הקדושים הטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, לוי ישעיהו.